שלום, וברוכים הבאים לסדרה צלילים זורמים. אני עידן גרין. בסדרה הזאת אנחנו נתעסק בכל מיני אספקטים של סאונד ומוזיקה. עכשיו אמרנו סאונד ומוזיקה, עבור הרבה אנשים הם לא הולכים ביחד, אבל בשנים האחרונות הם התחילו להתחבר, והיום בעצם להגיד מוזיקה ולהגיד סאונד, זה בעצם אותו דבר. במהלך השנים יצא לי לעבוד בהרבה מאוד סיטואציות מוזיקליות, ואני כילד מאוד נמשכתי לנגן על עוד כלים חוץ מטופים, למדתי גם קלידים, למדתי גיטרות, ובמהלך העבודה אני משתמש בזה הרבה מאוד. הן מבחינת להשתמש בשמיעה המוזיקלית, בסיטואציה מוזיקלית יושבים ומנגנים, אני שומע מה האנשים האחרים עושים, ויש לי את האפשרות גם להשתתף איתם בדיון המוזיקלי. לסאונדמנים זה מאוד נוח, כשאני מתייחס אל הטופים כאל כלי מוזיקלי, הם מאוד אוהבים את זה, זה גם בסופו של דבר יוצר אצלם פחות עבודה. ובעצם הווידאו הזה אנחנו נתעסק באיך לכוון טופים בצורה מוזיקלית. אחד הדברים שמאוד חשוב לדעת לגבי כיוון טופים, וזה הרבה מאוד אנשים נוטים לפספס, זה שטופים זה כלי מוזיקלי כמו כל כלי אחר, כמו גיטרה, כמו פסנתר, לטופים יש טון. כשאני נותן מכה, אנחנו שומעים טון, ברור. יש גם אוברטון. האוברטון נמשך בדרך כלל, והוא אפילו הצליל ששומעים אחר כך יותר. עכשיו, מה שמאוד חשוב לדעת זה שטופים, זה בסדר גמור להתעסק באיזה מקלות אני מנגן, איזה אורות, איזה מצילות, איזה טופים כמובן. אבל בסופו של דבר, מה שבאמת משנה זה כמה הסט מתנהג בצורה מוזיקלית בתוך הסביבה המוזיקלית שבה אנחנו מנגנים. השיטת כיוון שאני הולך לדבר עליה היא רלוונטית ביותר לכל מה שקשור לשירי רוק ופופ סטנדרטיים, נקרא לזה. ברוב שירי הרוק והפופ אנחנו נתקלים בסביבה הרמונית דומה. ויש לנו אפשרות בעצם לכוון את הטופים לתוך השיר. עכשיו, למה זה חשוב? מכיוון שמה שקורה זה שאנחנו מקליטים טופים. לטופים יש אוברטונים. עכשיו, כשאנחנו מנגנים, מה אכפת לנו? אנחנו יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים. אבל אחר כך טכנאי המיקס יושב ונאבק שעות לנסות לחתוך כל מיני אוברטונים שמפריעים למוזיקה. כי לפעמים אנחנו מנגנים ושומעים איזה מין כזה, והוא נמשך אחר כך מספר שניות ארוך. וזה מפריע, שומעים את זה, ממש שומעים את זה. עכשיו, אנחנו רוצים להגיע למצב שהסט מתנהג מוזיקלית דומה כמו שאר הכלים. ואז הוא גם נשמע יותר טוב. בחרתי היום עבורכם שיר, אחד מהשירים שלי, שנקרא ועכשיו אין אהבה. ודרך השיר הזה אני אדגים לכם איך אנחנו מכוונים את הסט באופן מוזיקלי. אנחנו נאזין לשיר, ותוך כדי אני אעשה לו ניתוח הרמוני קצר, ואז אנחנו נכוון את הסט לתוך הניתוח ההרמוני הזה. מוכנים? יאללה, בואו נצא לדרך. ועכשיו אין אהבה, היא הלכה אחרי מה שאמרתי, אולי נעלבה, אולי בתחושת אכזבה, היא ארזה חפצים. אוקיי, הדבר הראשון שאנחנו יכולים לשמוע זה שהשיר הזה הוא בסולם סי מינור, BM. היא הולכת בחוץ מטיילת בתחושת נטישה. הנה ה-BM הזה. אולי מתענה מבושה, היא לקחה את התיק. אוקיי, אז קודם כל סולם BM, סי מינור. יש לנו כמה צלילים וכמה אקורדים שחוזרים בשיר הזה הרבה. למשל, BM כמובן. אתם יודעים מה? אני אעבור לפה, יהיה לי יותר נוח איתכם. הנה אתם. אוקיי, אז יש לנו ועכשיו אין אהבה, BM, F דיאז, BM. אוקיי? EM. אלה 3 אקורדים שיחזרו במהלך השיר הזה הרבה מאוד. יש גם עוד אקורדים כמובן, אבל אלה אקורדים שיחזרו אצלי הרבה מאוד. עכשיו, מה שאני עושה זה שאני לוקח את הסט
ואני לוקח את הצלילים החשובים האלה, ודרכם אני עובד. עכשיו אני הולך לגלות לכם את אחד הסודות הכמוסים ביותר, שמוזיקאים שמתעסקים הרבה בעיבוד יודעים את זה, מי שלא בדרך כלל לא חשוף לזה. במוזיקה פופולרית, הדרגה השנייה בסולם, או הדרגה התשיעית לסירוגין, שהם אותו דבר בעצם, זה צליל שנשמע טוב על כל האקורדים. עכשיו, גם אם הוא נשמע לפעמים כמו טנשן, כמו צליל מתח, הוא עדיין נשמע טוב, הוא לא נשמע מזויף. עכשיו, אני נוטה הרבה פעמים לכוון את הסנר לתוך הצליל הזה. מה שזה נותן לי זה שהסנר בכל מקום בעצם נשמע טוב וגם יוצא החוצה. לפעמים הוא נשמע טיפונת כאילו הוא נבלע, אבל זה מעט מאוד יחסית לכמה הוא נשמע מוזיקלי ונכון לתוך השיר. עכשיו, אמרנו סולם BM. סולם BM, דרגה שנייה שלו, דו דיאז. אוקיי? בואו ניקח את הסנר לדו דיאז, נראה מה יקרה. אוקיי, עכשיו אנחנו נמצאים איפשהו באזור מי במול. ננסה לקחת את האוברטונים שלו שיהיו דו דיאז. אני בעצם עובר מפתח ומנסה לשמוע את הדו דיאז הזה מכולם. אוקיי, אז יש לי מסביב דו דיאז, ופה במרכז פה דיאז, גם צליל שנמצא בתוך השיר. זאת אומרת, הרווחנו פה פעמיים. הרווחתי גם אוברטון שנשמע טוב בכל אקורד, וגם הרווחתי דרגה יפה. עכשיו, הסנר בעצם מופיע לי בכל השיר, הסנר והבייס דראם. עכשיו בואו נלך לטמטמים. הטמטמים זה כבר סיפור אחר. הטמטמים אני בעצם רוצה לבנות מלודיה, מנגינה, שנשמע טוב בתוך השיר, וגם תלוי בעצם מתי אני מנגן מעברים. ברוב המקרים אני מנגן מעברים לפני פזמון. אוקיי, אז טמטמים. יש לנו ככה. פה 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 פה. אוקיי, נשמע איפה הטמטמים נמצאים. אוקיי, זה ממש לא קשור. אוקיי, הגענו למי? צליל שיכול לשרת אותי הרבה מאוד. זוכרים? דיברנו על זה קודם. מי? אותו צליל בעצם. סי במול. מה הקשר שלך לעולם עכשיו? אוקיי, סי במול ממש לא קשור. הוא מופיע בסך הכל כשאנחנו עזבו, הוא לא מופיע פה כמעט. שומעים איזה יופי? פעם, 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 פעם. בום. אוקיי, גם פה יש לי מי? אני יכול לחיות עם זה בשלום. עכשיו,
מה שננסה לעשות, ניקח את השיר, ונראה מה שנקרא הצעקתה. פדה! האם צדקנו? האם הסט מצלצל באמת טוב? אני אשים את השיר עוד פעם. אין אהבה, אוקיי. היא הלכה אחרי מה שאמרתי, אולי נעלבה, פעם, פעם, פעם. אולי יפה. בתחושת אכזבה, היא ארזה חפצים ועזבה. ועכשיו אין הרגשה, היא הולכת בחוץ מטיילת בתחושת נטישה, אולי מתענה מבושה, היא לקחה את התיק ופרשה. בואי הביתה נהיה מאוחר, נכון זה הכל בגללי, בואי הביתה אהבה. תשמעו, זה פשוט לא יאמן, ההבדל שזה עושה. אני ממש מרגיש כאילו אני מנגן צלילים. בסנר קיבלתי עומק שאני אוהב, התיישב לי טוב. ראיתם, זה לקח בסך הכל כמה דקות. אין פה שום פעלולים מיוחדים של סאונד, לא עשיתי שום מניפולציה. פשוט ככה, הסט נשמע טוב וזהו. ראיתם, בסופו של דבר, לא עשיתי שום דבר ממש ממש מיוחד ויוצא דופן. למרות שאני יודע שעבור הרבה מאוד אנשים, מה שעשיתי הוא מיוחד ויוצא דופן. אבל תשימו לב, זה בסך הכל לכוון את הטופים לפי הטונים של השיר. זה מאוד מאוד פשוט, זה גם לא לוקח הרבה זמן. בסופו של דבר, הטופים בדרך כלל לא נעים ליותר מחצי או טון שלם, ואתם כבר בצליל שהוא מאוד קרוב בתוך ההרמוניה. אז בעצם זה היה השיעור הראשון שלנו. מעכשיו מה שנשאר לכם זה פשוט להתאמן איך לעשות את זה כמו שצריך. פשוט תיקחו לכם שירים ותכוונו את הסט שלכם לתוך זה. תחזיקו מקלדת ליד, אתם אפילו לא צריכים לדעת הרבה מאוד חוקים ותיאוריה מוזיקלית. מספיק שתדעו את שמות הצלילים ותשתמשו באוזן שלכם. מה שנשמע טוב, אוקיי? מאוד פשוט. בסופו של דבר היינו בסולם BM. דו למשל, לא יהיה קשור פה. אז אין שום טוב שבעצם יהיה לנו בדו. תשללו גם אופציות, זה גם חשוב, לדעת מה לא. פשוט תנסו הרבה דברים. תנסו, אתם תראו שאתם לאט לאט תגיעו למה שאתם אוהבים. יכול להיות שתגלו שאולי דרגה שנייה זה לאו דווקא הדרגה שאתם הכי אוהבים לשמוע כל הזמן. תודה שצפיתם בווידאו. הווידאוים הבאים אנחנו נתעסק גם באספקטים כמו סאונד, כיוון המיקרופונים, הזווית של המיקרופונים, כי היא גם מאוד מאוד משנה לסאונד של הטופים. אתם מוזמנים להיכנס לאתר האינטרנט שלי www.greenwich.co.il. תוכלו לראות שמה את כל מה שאני עושה, תוכלו לראות את האולפן שלי בהרחבה. וכמובן שאם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לכתוב אליי למייל idangrin@walla.co.il. ונתראה בווידאוים הבאים.